קחו לכם כוס יין ובואו איתנו עכשיו לטיול במקומות האלו שאנחנו מדברים עליהם. אנחנו לקחנו את רוב החברים כאן והם הוליכו אותנו בשכונת הכרם ובשכונת שבזה. תן לנו הסבר ממצה, מה ההבדל בין הכרם לשבזי? ההבדל בין הכרם ושבזי, מחנה יוסף, ששם נמצאים העדנים, מרוכזים רוב העדנים, ובכרם זה רובם תימנים. ולמעשה רובן, רוב החבר'ה פה נולדו בשבזי. כמו שאני, בן מוש נולד בשבזי, שכן שלי מעליי. שלמה ואדון דקלון. בבית חולים הדסה. אבל... שעבר. אבל ישנת בכרם. כן, הגעתי בכרם. נדבר רגע על המוזיקה. בעצם אתם, שקוראים אתכם כהשובלים כולם, אבל עכשיו אתם צלילי שבזי בעצם. כן, צלילי הכרם. צלילי הכרם, ודקלון, ודקלוש, ואהובה כמובן שכל הזמן. בעצם כל המוזיקה הזאת צמחה פה באזור. נכון. זה מוזיקה שאיך התחילה בעצם? מאיפה הגיעה אליכם? המוזיקה התחילה ממנו. משום מה. משום מה. משום מה. משה טוב עליהם. ושלום היה איתכם, אה? קודם, לא, לא, לפני, לפני. אתה רואה, הנה, כאן היה החדר. אני והוא היינו בצופים. כאן היה החדר הקטן, נכון? אני והוא היינו בצופים, ביקרנו עוד לפני, לפני שהתחילה אוכף, בוא נגיד ככה. היינו שרים שירי ארץ ישראל, הוא בא מהקיבוץ, ואני הייתי שר כבר אז. אחר כך אחרי זה, יותר מאוחר כבר, זה היה התחלת שנות ה-60, משהו כזה, 60, 61. התחילו שם, יום אחד הוא היה הולך לשלום שובלי, היה להם חדר פה בגודו,
ואני עוד לא הייתי נכנס לדברים האלה, אז יום אחד אומר לי, בוא תיכנס פה ככה את השיר וזה. הייתי עם החבר'ה, אוהב ללכת למועדונים, אתה יודע, כמו דיסקוטקים היום, אז היה שם מועדונים של ריקודים. נכנסתי ואז נדבקתי. זה גמר, חלנו כל הזמן חפלות, וזה מה, זה התחיל החפלות. כן, אחר כך אני התחברתי אליהם, הכרתי את שלמה ומשה, היה שכן שלנו משבזי וזה, התחברתי אליהם, הלכתי גם כן לחדר שם אצל שלום שובלי, וישבנו, היינו עושים שם חפלות, עם שלום, עם דודו, דודו זה אבא של לירון שובל אגב. זה היה דוב עליה. יום אחד שמעתי אותו אצל אמנון מלאחי, סקטן, אני שומע איזה שירה, משהו אלוהי. ואני מסתכל במרפסת, מה הולך שם? יושבים לך חפלה, משה ודוב עליה, ואיזה חפלה. אלה דברים שהיום אתה לא יכול להסביר, אתה לא יכול להסביר אותם. זה דבר בתולי כזה. בחדר היינו מנגנים ערב ערב. פתאום אני שומע שישנה ילדה אחת מהכרם ששרה אוהבת את השיר. זו הייתה ילדה, אהובה עוזרת. מי שהצריך את המזרחית קדימה זה הבן משה. הוא פתח את העניין ממנדולינה שהיא מוגבלת לבזוקים וגיטרה. נכון, נכון. ראיתי שאני מוגבל עם המנדולינה, לא יכול להתפתח איתה. עבדתי לגיטרה, לבוזוקי, גיטרה. בעצם לקחת לגיטרה ועשית מין חיקוי גם של הצליל של הבוזוקי. לא, תמיד היה לי סגנון יווני. הלבשנו את זה על המוזיקה שלנו, ארץ ישראל, התימנית וזה, וזה הצליח. בתמונו של אלביס, בשנות ה-60 אני מדבר, והחזן עומד מהחלון פה, הוא אומר לי, למה אתה שם תמונות שם? אני מפלל ואני רואה את התמונות של אלביס, תוריד אותם. אז הורדתי אותם מעל החלון, מעל הדלת. היסטוריה פה. היינו בונים סוכה פה, מטר על מטר, 10 איש היו יושבים בסוכה פה. פה הייתי משחקת סטנגה. עם קניס של שמצון, עמדמתי בכולם, הייתי משחקת סטנגה. מה הבאתי ילדיי? אני נולדתי פה בבית הזה. וזו המרפסת שמדברים עליה, יושבים פה כל יום שישי, יושבים פה חבר'ה, עושים ארוחות, מנגנים, שרים. כמה אנשים היו עולים על המרפסת? או מאות היו באים. נגנים הרבה, יושבים אצלי. בחוץ איזה 10. יושבים פה, בוא, שרים איתו למעלה. אני מדבר איתך על שנת 59. הייתי אז נער בן 17, 16, משהו כזה. ואמרתי שמשה ודובלה, ועוד אולי מספר שגם אהובה, אני לא זוכר אותה, אבל אהובה הייתה בת 10. נתחיל מאותם סמטאות בכרם התימנים. קטעים, היו גם מקומות קטנים בשכונות התקווה שעשו, אבל הלב של הלב זה היה כרם התימנים. למעשה, השיטפון התחיל מפה. וזה סחב את כל הארץ, ואז התחילו גם מועדונים. ומי שזוכר את מועדון רון בזמנו, של המורה לנהיגה מומו הגדול, הוא הקים מועדון שמה, ומה שרו שמה? להגיע עם צלילי הכרם למועדונים באותה תקופה, מה שאתה רואה היום עם אייל גולן, זה רק 10%, אני אומר. אנשים פשוט לא יודעים איזה היסטוריה הייתה עם צלילי הכרם. חלק מהחומר, אם אתה יודע, אילן, לא היה בכלל מזרחי. זה היה שירים אשכנזיים, רוסים, תקרא לזה מה שאתה רוצה. הם הכניסו את הצבע, בן מוש עם הכישרון, דוב עליה עם הצבע, משה עם המנדולינה, הם עשו מהם צבע של משהו שהתהווה. וזה היום התוצאה, מה שאתה שומע. מוזיקה מזרחית, קראו לזה. המצאה של הרדיו, דרך אגב, מוזיקה מזרחית. באתי מהמורה, הייתי ילד, שכחתי את הספר שלי פה, ספר תורה. הגעתי הביתה בלי הספר, קיבלתי כאלה מכות,
אבא שלי קשר אותי ומתחיל להרביץ לי מכות, איפה הספר? למה אתה מזלזל בספר? מה זה, היום באדם על בן יקוד, ילקו אותי על בן, הם כל הזמן לא יגעו בו, אבל אז... מי זוכר פה את מורי טרי? מורי עם, הוא היה אחד שמלמד ילדים תורה, פה היה. פה היה אחד חלבן, קוראים לו אייזין. היה מוכר חלב בקדים. כן, ברחוב של האורן. כל היה חבורה שלנו, כולם, אנחנו היינו, היו פה שני תאומות, והיה כאן זמר, קוראים לו ישראל, אתה זוכר את ישראל? חבר שלך אותי ירדנה? כן, והיה כאן בית כנסת, והוא היה שר, היה חזן, והיינו בני 12-13, כל הילדות היינו מחכות לו רק שיצא אלביס פרסלי, יצא החוצה. כולם, אלה החברים של הילדים שלי, הוא, אהובה, כולם, כל הכרם כאן אומרים לי, אתה שריף פה. תן לו את הזה, את השריף של הכרם. של היום, מה הם אוהבים, טרנסים, זה, הם לא מכירים בזה. למשל, הנכדים שלי צוחקים עליי, אומרים לי, סבא, מה אתה שרח? לא מבינים. הם צוחקים עליי. אבל מה, באים אלינו החבר'ה הוותיקים. נוסטלגיה, שומעים, מתרגשים. יום יום על עמד דימונה, גם נצא
תודה רבה לכל החברים. אם אני אגיד לכם שבעצם, אגב, כולם פה, אני חושב שגם הקהל אשמח להצטרף. מחרו זה צורו ממני, חסידה צחורה, והקסם השחור, באת ממני. Marbadei avim nifrasu
بدي حبيبي نفراسو قول هيكم لتحيا كبر شام رك نايمي بخي نماسو دلبي يا جون بهما رك نايمي بخي نماسو دلبي يا جون بهما ما
דקלון. אמרנו שחלק מ...
דקלון. תודה רבה לדקלון ולכל החברים כאן בשולחן. הוא גדול, הוא גדול, הוא
הסיום הזה. אהוב העוזרי. סיום הזה צריך לסיים אותו יותר יום. בואי תחזרי אלינו, אהובה. תודה רבה לאהובה וגם לנגנים וגם לחברים כאן. הגיע הזמן. מעל 35 שנה. בת כמה היית? הייתי ילדה בוטק שלי עיונית, עכשיו תתחיל ילדת תורדת זו. עם קלה, בואי אל גני. את דודים קלה. فرحة جفن إن تزوري ماني فرحة جفن إن تزوري ماني
Bye-bye.